חבריי וידידיי, האחים, חברי הכנסת, אישי הציבור וכל הקהל הקדוש הזה, ראשית אני רוצה לבקש מחילה. יש עוד מאות מאות אנשים בחוץ שעבדו קשה ואנחנו מתכוננים לעבוד לו בעזרת השם. אומנם אני הודעתי שאנחנו נתמוך ונמליץ לנשיא המדינה שיטיל את הרכבת הממשלה נתניהו, אנחנו נעמוד במילתנו, אבל אנחנו לא ניכנס לשום ממשלה שלא תקבל את התנאים שלנו. אנחנו נעמוד על כך ובעזרת השם הליכוד 28 ויחד